רבותיי, בואו נתרכז כאן. היום גרתי בשבט. May I have your attention, please? Yes. רבותיי, ancora se la même chose comme vous avez écrit pour moi. Oui, c'est autre chose. רבותיי, בשמכם אני רוצה לברך את הקהל שהסכימה לחגוג יום הולדתה במסגרת החוג שלנו. אנחנו מאוד מוצלח ואנחנו מאוד מאוד נהנה מזה. זה היפה הזה שנמצא פה, ואני בשמך מודה לכל החברים והחברות שבאו לכבודך לאירוע הזה, ואנחנו מאחלים לך כל הכבוד. למה? תוכלי לבוא כל יום רביעי לפה. ובאמת שיהיה לנו חג שמח. תודה, גם לכם, בריאות לכם, שתהיו תמיד נזכור את זה לטובה. ושתישאר כמו שהיא. נמשיך לחגוג ביחד. וכל מי שרוצה באופן אישי רוצה לומר משהו אחר שלא אמרתי, אתם יכולים להגיד את זה לויטל באופן אישי. בסדר? אני מציע שמי שאחראי פה ומנצח. אוקיי, רגע אחד, לשלמה כרגיל יש משהו. ט"ו בשבט. היום אנחנו